הטבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים. יש שני סוגים של מכלי חנקן, חנקן בפאזה גזית, חנקן בפאזה נוזלית. יש עניין של עלויות, יש עניין של במקרה של תקלה, מי מהם ניתן, נשמר ליותר זמן עד שמתקנים את התקלה. אין הבדל מהותי בין שניהם. טבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים.